כולנו כבר הסתובבנו בסמטאות העיר העתיקה, ברובע היהודי, בקבר דוד, בשער יפו. הנה דרך קצת שונה לראות את ירושלים. העולם הוא כבר נחשב מזמן לכלי תחבורה תיירותי, וכמו כל טרנד אופנתי שמשפיע עלינו, עשה סגווי, ובעברית הרכינוע, עלייה גם לארץ הקודש. מיזם חדש של החברה לפיתוח הרובע היהודי בירושלים, בשיתוף חברת הסגווי זוזו, מציע למטיילים בבירת ישראל לחוות את העיר העתיקה בכלי תחבורה שלא מצריך מכם לחפש חנייה או להתעכב. אנחנו מתחילים עכשיו סדרה של עליות, בעליות להישען קדימה, כל הגופים תרגישו שהקידום דחף אתכם לאחור, גם הרגעתם להגבלת המהירות, תהיה קצת. הסיור הרחוב עובר בנקודות מרכזיות בעיר העתיקה, כמו שער יפו וקבר דוד, ומתובל בהסברים של מורי דעה. So Sarah, this is your first time on the Segway, right? Yes, this is my first time. And, is it different to see Jerusalem in this way than the other ways, like walking and traveling? It's completely different because, first of all, when it's hot and crowded, it's very easy to do it. You have time to see what's around you. And, you're okay with the dress and everything? Yeah, the dress was not a problem and the wig neither. It was fantastic. תגידי, מה היתרון בלראות את ירושלים על סגווי? קודם כל, הרכיבה עצמה היא חוויה מדהימה. מספיקים יותר, ממש חולשים לשטחים גדולים. זה נהדר, זה קצב טוב. וכל אחד יכול לעשות את זה? כל מישהו מעל גיל 16, וחוץ מנשים בהיריון. יש הגבלת משקל קלה, אבל חוץ מזה, כל מי שרוח נאורים בקרבו, מוזמן. ובאיזה נקודות אתם עוברים תוך כדי הסיור? אנחנו מתחילים עם המילה, עולים את המילה, שער יפו, שער חדש, כיכר צהל, יורדים לרובע היהודי, הר ציון, שער ציון, קבר דוד המלך, כנסת החורבה, כל ההיילייטס של העיר. בקיצור, רואים את ירושלים על כף היד, אבל כמו שצריך ובצורה אחרת. בדיוק.